הלו. Yes, his name is Elirán Sabag. שוחד, תודה. אה? לא, לא, Elirán Sabag. Yes, yes, he's very violent. You sound pretty, you know? Elirán Sabag, למה ככה חזק? למה ככה? איך זה שאתה ככה חזק? מקמוני, תגיד מאיפה באת לנו, מכוכב חלל? Elirán, אתה מסוכן פה לקהל? Elirán, Elirán! הוא קם בבוקר, לא זוכר מה היה אתמול. כל הבית כדורים, לא של כדורסל, לא של אקמול. החברה שלו נעלמה לפני שבוע. היה לפני שבועיים לדעתי. חיפושים עניינים, הוא אפילו לא טרח לשאול. למה, מדוע? כשמבקשים ממנו לעשות טובה, מקבל חשמל, מבקש אותם חזרה. יש לו פרידים במצח כמו שני נחשים, אומר הוא אנרגי לדברי תורה. בוא אלירן, בוא תלך לישון, תנוח. דודו יודע מה זה קריזה, דודו לא ישן שבוע. בכפרה, תשכב על הפלטה, תנוח. אלירן סבג, למה ככה חזק? למה? איך זה שאתה ככה חזק? מה כמוני? תגיד מאיפה באת לנו, מתוכב חלל? אלירן, אתה מסוכן לי לגלל? אלירן, אלירן, אלירן! אתה מזכיר לי בית את מיד פני פסיכופת נורא כמוה אבל אני כולי כלל קראתי על מני ואת עושה לך חנה יש לי בת במגע שעוד עם כולך אתה לא תותה רצה תראה בוא נגעת על הסתה אלירן שבאת ושילנת מגעיל בלגיר אולי צבוע לכל השבוע הבחור הזה לא רגוע חרמן באכול של בלוע אומרים לי זה אלירן אמרתי מכחיש אם חייכת אליו תפתח ספר תקרא קדיש אל תשכח שם טיפה אני מפרק כדורים פסיכיאטרים רק בשביל שירגע המשוגע הזה שם לו בכוס הוא שותה ועוזה תיתן לו מכות אלירן יהנה כל הגב צלקות שואל תומי מה זה והוא לא עונה אל תיתנו אהבה אל תיתנו שום דבר אל תיתנו אהבה הוא שונא אלירן אתם לא יודעים כמה הוא שונא שזה אחת בא לו תן בוסה נעלמה עד היום לא יודעים מה יש לה